באמת החוזה שלנו בעולם המדעי הוא שאנחנו חוקרים את מה שאנחנו יכולים למדוד. אבל זה לא לגמרי מדויק. כי לפעמים מה שאנחנו עושים בעולם המדע זה בעצם בונים כלים, שבאמצעות הכלים נחשפים עולמות, שאותם אנחנו יכולים למדוד ואז אנחנו מודדים אותם. מה הכוונה? אנחנו יכולים לקחת לדוגמה את המצאת המיקרוסקופ. אז האופטיקאי שהמציא את המיקרוסקופ, הייתה לו אמונה שיש משהו שצריך לראות, שאפשר לראות בטיפת מים, שיש איזה שהם אורגניזמים שאנחנו לא יכולים לראות כרגע ולא יכולים למדוד, אבל הם חלק מהעולם. והוא השקיע המון המון זמן בליטוש עדשות, בסופו של דבר הוא הצליח לבנות מיקרוסקופ, ראה את החיידקים והראה אותם לכולם. ככה זה עובד בעולם הפיזי. בן אדם אחד צריך מספיק אמונה כדי לבנות כלי, הכלי חושף אמת שהייתה נסתרת, וכולם יכולים ליהנות מלראות אותה. אבל יש עוד מרחב חקירה, שבו יש אנשים שכבר, אני רוצה להגיד אלפי שנים, בונים כלים שחושפים עולמות נסתרים. וזה המרחב התודעתי. ההבדל במרחב התודעתי הוא שהכלים שנבנים, נבנים פנימה ולא החוצה. ולכן האדם, הנזיר, המודט, המתרגל הרוחני שבונה אותם, בעצם לא יכול לחלק אותם עם אנשים אחרים שלא בנו את הכלי. ולכן אי אפשר למדוד את זה, ועולמות המדיטציה ועולמות התרגולים הרוחניים יצאו מעולם המדע, והפכו להיות מיסטיקה, בעצם הוקצו מעולם המדע. כל זה היה רלוונטי עד לא מזמן. חידושים והתפתחויות גם בעולם הדימות וגם בעולם הנוירוביולוגיה מאפשרים לנו עכשיו להציץ אל תוך האזור שבו נבנים הכלים ולקבל הוכחה שאכן נבנים שם כלים חדשים. אז אמנם אנחנו אולי לא יכולים לראות מה הכלים האלה מגלים, אבל אנחנו בהחלט יכולים לראות בצורה אמפירית שמשהו קורה ומשתנה במוח של אנשים שמודדים. אז מה קורה כשמסתכלים לתוך מוח של מודד עם FMRI בזמן מדיטציה או אפילו לא בזמן מדיטציה? מה שקורה בתוך המוח הוא לא פחות מעניין מעצם הרעיון. יש בקבלה תורה שאומרת שעולם הוא מלשון העלם, שבעצם בעולם הזה יש הסתרה של האמת ולא גילוי. ובאופן מפתיע או לא מפתיע, מה שאנחנו רואים כשאנחנו מסתכלים לתוך מוח של בן אדם שמודד, זה לא מערכת שמתעוררת, אלא מערכת שנרדמת. איזשהו וילון שמוסת, משהו שמושתק. אחת המערכות שבהם זה הכי בולט ומובהק נקראת מערכת ברירת המחדל, Default Mode Network. במודדים מערכת ברירת המחדל עובדת בחסר. מערכת ברירת המחדל נקראת גם The Autobiographic Self, ומאוד מאוד קשורה לאופן שבו אנחנו תופסים את עצמנו אל מול העולם. היא נוטה ללכת קדימה בזמן ולדמיין את העתיד, אחורה בזמן ולשחזר אירועים שקרו, והיא בעצם עומדת בינינו לבין העולם. לחשוב מה זה להיות בלי DMN, אחת הדרכים הכי טובות לעשות את זה, זה לחשוב על ללוות ילד קטן בדרך חזרה מהגן. כל מי שליווה ילד בדרך חזרה מהגן יודע שילד קטן הוא לא הולך מהר הביתה, נכון? כל דבר ברחוב מושך את תשומת ליבו. כל אבן נראית יפהפייה, כל עלה הוא סופר מסקרן. העולם קורן חוכמה ויופי עבור הילד הקטן. אצל ילדים קטנים מערכת ברירת המחדל עובדת מאוד מאוד נמוך. בעצם מערכת ברירת המחדל אינה עומדת בינם ובין העולם, והם חשופים ליופי ולחוכמה שהעולם קורן. ההתפתחויות החדשות בנוירוביולוגיה והאפשרות שלנו להסתכל ולראות את השינוי הזה שקורה אצל אנשים שמתרגלים תרגולים רוחניים, נותנת לנו גם גושפנקה ללכת ולעשות את התרגולים האלה ולבנות את הכלים האלה גם אצלנו, וגם הזדמנות
דרך העבודה הזאת שמקבלת גושפנקה, לחזור ולראות את היופי, את הקסם ואת הפלא שקיימים בעולם שמסביבנו כל הזמן, והם מוסתרים ומוסתים על ידי הערפל של האגו והערפל של מערכת ברירת המחדל באנשים בוגרים. תודה רבה. תודה רבה אפרת שהזכרת לנו כמה כיף להיות ילד שחוזר מהגן. אני חושב שממש נגענו פה ממש בקצה קצה של הדברים שאת עושה, ואז אני שמח שיש לנו את השלב של ההרחבה. אנחנו עוברים לדוקטור יניב זייד, דוקטור שכנוע, מומחה בינלאומי לשיווק, מכירות, שכנוע, פרזנטציה ומשא ומתן, מחבר 11 ספרים עסקיים רבי מכר שתורגמו ל-12 שפות, מרצה ויועץ עסקי לחברות.